דם כולם על הכיבוש הארור שלכם. עכשיו זה מים מציונות דם כולם מהתיישבות תל אביב. על הכיבוש הארור שלכם. הכיבוש מעוור, הכוח מעוור. אתם מתנהגים לא רק כפושעים אלא גם כטיפשים. עוד סבב. תראו מה יש במחנה פליטים ג'נין. כולם גאים בג'נין ובצדק. בצדק הם גאים. ועכשיו עוד אנשים יצטרפו ללוחמים נגד הכיבוש הארור הזה. אתם לא רק פושעים, אתם גם טיפשים. אתם גם טיפשים. תראו את העם הפלסטיני מול הכיבוש, מול ארצות הברית. העם הפלסטיני עומד לבד. אני מבקש לדבר מול יפה. הכיבוש הארור וגם מול ארצות הברית. למה העם הפלסטיני ממשיך להיאבק?